את היא אשתו של זה המתהלל כי בן דמותי הנה הוא? ישפוט האל! לא רואה מתהלל מלכי, רק לפעמים עולה השטות הזאת על לב הטומטומים. בבית היין זאת תוקעים בו הלצים והוא מאמין. בול עץ בין בול עצים. בבית היין, מה? הרבה שותה הבעל. הרבה. אישי כמו כולם, או הגברים בני קין, כדי להתבדר, בכוס נותנים הם עין. בכוס ובמשחק ובנשים ולהכניסנו, ועל חשבון, מכל אלה על חשבון כיסנו. אחד שוגה בכוס, אחד אומר שירה, והאישה סולחת, הבהמה כשרה. גם השירה היא חטא? כן, עת למלוך מלכי ועת להתפלסף, גם להטיף מוסר, גם לקח לטפטף, ועת לכתוב שירים.